ואפרת, הוריה של נועה קלטי, ברוכים הבאים אצל קורתנו. וכל הנוכחים הנמצאים כאן לשמוח איתנו. לא מעט אנשים שאלו אותי, האם אני מתרגשת? וכשבחנתי את השאלה, הבנתי שאני מאוד שמחה. ההתרגשות היא רגעית, אך השמחה היא בכל רגע, היא מעומק הלב. היא ההבנה וההכרה שהכל מבורא עולם. ואנו נמצאים במסלול שלעיתים מלווה במאמורות, עליות ולפעמים ירידות חדות. אך ברוך השם, נשארנו באותו מסלול מבורך, ועל כך אני מודה לקדוש ברוך הוא ומבקשת שתמשיך לשמור על משפחתי ועל המשפחה החדשה שמתרחבת, אביה ונועה. ואכן, כשילד נולד, הוא מתחיל את חייו בצעדים מדודים. קודם הוא זוחל, לאחר מכן נעמד, הולך ורץ. ואילו אתם עכשיו ביחד עשיתם קפיצה, דילוג, וזאת בעצם משמעות חג הפסח. הקדוש ברוך הוא פסח, הוא דילג, משהו ניסי התרחש. ואכן זיווגו של אדם הוא נס. וכולי תפילה שתדעו לקחת עמכם את שמחת חודש אדר, שבו הצעת לנועה נישואין, ויחד עם חודש ניסן, חודש של ניסים וגאולה, תבנו בית עדי עד. ברצוני לסיים ולברך בשם אבא ובשמי את הזוג בברכה קצרה, אך מגלמת בתוכה כל מה שאדם זקוק לו בכל עת. היא ברכת כהנים שסבי עליו השלום, סבא משה, היה מברך כל אחד מבאי ביתו. יברכך השם ישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונך, יישא השם פניו אליך וישם לכם שלום. להגיד, אין מה, זה כאילו יוצא ממני. אם יוצא בחוץ, נראה את הלבנה, הלבנה היא כמעט במלואה, אמנם קצת היא הצטמצמה, באמצע החודש הלבנה נמצאת ב-15 לחודש בט"ו, נמצאת במלוא עוזה, במלוא תפארתה, והיא מקבילה, ממשים את הלבנה של השכינה. השכינה זה הלבנה. עכשיו, מתחילת החודש מתחילה בצמצום, מגיעה לאט לאט, היא מתעלה עד שמגיעה ל-15. 15 נמצאת במלוא תפארתה, ככה השכינה, סליחה, אני מתרגש. עכשיו, דוד המלך, זה, סליחה. בית המקדש 15 מעלות, מהזרה להיכל, ואז 15 מדרגות. הלוויים כל יום היו עולים במדרגה אחת, והיו שיר המעלות. דוד המלך כתב 15 פעמים שיר המעלות דוד, 15 פעמים, כל פעם שהם תעלו מעלה, דרגה אחת, עד שהגיעו דרגה 15, ואז שם את השיר הזה, שיר בשוב השם מציע, בשיבת ציון היינו כחולמים. עכשיו, תשימו לב שיש מתחיל החודש, מגיע ל-15, פתאום יש שכינה, יש שפע. ה-15, הטור זה משמש את השפע, כאשר הלבנה היא במלוא עוזה. עכשיו, תשימו לב שאם נשים לב, מאז שהקדוש הוא קשר קשר מאברהם אבינו עד שלמה המלך. תקופת שלמה המלך היהדות הייתה בשיא תפארתה, היה בית המקדש היה כאן, כל העמים היו באים, 70 העמים היו באים להקריב קורבנות. העם ישראל היה בשפע רב, יש 15 דורות. 15 מעלות, תמיד יש 15 מסמל את השפע. ועכשיו יש את השפע, במקביל לזה יש את השבת. השבת, יש כל פעם אנחנו אומרים, היום הוא ראשון בשבת, השיר שבו הלוויים היו אומרים בית המקדש. כל יום היום הוא שיר שמכוון לשבת. למה השבת זה מקור הברכה, מקור השפע. עכשיו מיום שלישי מתחיל לספור יום שלישי לקראת שבת. השבת נגמר, יש ביום שבת שבע, מקור הברכה, אבל אחרי זה יש 3 ימים שיש דעיכה לכאורה, כלומר יש ראשון, שני, שלישי, נגמרה השבת, מה נעשה? אבל יש את הראשון, שני ושלישי שעדיין מקבלים את השפע מהשבת הקודמת. אז יש לנו שפע, נכון? אז יש לנו פה את השכינה שמקבילה לשבת. ויש לנו, למעשה אנחנו רואים שיש לנו כמו עלייה, גם כמו בזרם, יש סינוסידליות.
זרם חילופים, זה גם הולך בגלים. יש עליות ומורידות, עליות ומורידות. תמיד יש עלייה ומורידות, אבל לכן אני רוצה, כל העניין הזה של המחזוריות, אפשר לשייך לזוגיות. בעם יש תמיד עליות מודעות, עכשיו יש להם בסדר, הם שמחים, יש עלייה, יש חתונה בעזרת השם, יש עלייה, אבל אחרי זה יבואו קשיים, בגלל שהם לא יהיו, אבל יהיו קשיים כלכליים שישפיעו על, לפעמים קצת מתחים, ואז יש ירידה. אבל תמיד שיש ירידה, צריך לדעת שיש מקור השפע, צריכים להיאחז במקור השפע, כמו שבד מייחזים, אף פעם שיש ראשון, שני, יש דעיכה, עדיין אנחנו נתפסים במקור השפע, שיש לנו עלייה, תמיד אנחנו בעלייה. אם אנחנו נמצאים בירידה, יש לנו חיכוכים, הזוג מתווכח, קצת קשה לו, אבל יודעים תמיד שיש עלייה, שיש אחרי זה עוד פעם, שוב פעם מחזוריות, שוב פעם נגיע בזה שהם לילדים, לזה. אז גם כשיש לכם ירידות, בזה שהם תמיד תדעו שם שיש עלייה, בסופו של דבר יש עלייה, ברוך השם. אז ככה, נועה ואביה היקרים שלנו, הגענו היום לחוג עמכם את יום יבוסתכם. הגענו מקרוב ומרחוק. תודה לכם האורחים על שמחתכם בשמחתנו. לכם זוג צעיר, הקשר ביניכם צמח הרחק מכאן, בוויסקונסין הרחוקה שבארצות הברית, והמשיך להתפתח פה בארץ. היום אתם מהדקים את החיבור וצועדים עוד צעד לביחד שלכם. מאחלים לכם המשך צמיחה, גדילה והתבגרות יחדיו כיחידה משפחתית אוהבת. מי ייתן ובבית החדש אותו אתם מקימים תשרה השמחה, השלווה, ההצלחה, הבריאות, השפע והשגשוג. שהסבלנות והסובלנות וההבנה ילוו אתכם, שהחברות תהיה אור לרגליכם והביחד שלכם ילווה אתכם בטוב ובטוב יותר. אוהבים מאוד אבא ואמא. אני לא הכנתי כלום, אבל... למה? לא הכנת כלום. תשאל את נועה. תשמעו, אני נאמתי לפני כמה חודשים בארצות הברית ועכשיו אני יותר מתרגש, כאילו. אז באמת בגלל שזה אירוע לכבודי אז אני לא אנאם הרבה כי יש לי את האפשרות ככה. אני רק רוצה להגיד תודה, באמת, תודה רבה להורים ולמשפחה של נועה שבאמת השקיעו וטרחו ובעצם גם הביאו אותנו עד היום ובאמת נתנו את כולם בשביל שאנחנו נגיע לזמן הזה ותראו איזה יופי כמה חברים וכולם באים ושמחים ובאמת מרגש שיש כל כך הרבה אנשים בסופו של דבר שמתרכזים בשתי אנשים שעכשיו זה נקודת הקצה. אז באמת תודה רבה שבאתם ושהשקעתם ובאתם מרחוק ומקרוב כמו שאפרת אמרה ותודה רבה. תודה, באמת, אין לי מה, הוא מייצג את שנינו בכבוד. תאכלו, תתכבדו. איפה השיר? עוד ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים עוד ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה כל חתן וכל
Shall I